עכשיו. וידבר אדוני אל משה לאמור, זאת תהיה תורת המצורע ביום טהרתו, והובא אל הכהן. ויצא הכהן מחוץ למחנה, וראה הכהן והנה נרפא נגע הצרעת מן הצרוע, וציווה הכהן ולקח למטהר שתי ציפורים חיות טהורות, ועץ ארז ואזוב ושנית תולעת, וציווה הכהן ושחט את הציפור האחת אל כלי חרס על מים חיים, ואחר כך את הציפור החיה שולח, כתוב בהמשך הפרשה, ושילח את הציפור החיה על פני השדה. דבר ראשון, זאת תהיה תורת המצורע ביום טהרתו והובא אל הכהן. אומר הכלי יקר, כתוב והובא אל הכהן. מה זה והובא? כהן יום עושה. והובא זאת אומרת? מביאים אותו. שמביאים אותו, והובא אל הכהן מביאים אותו. אם הוא לא היה רוצה, אז לא שואלים אותו, תולשים אותו אוזן. סבבה. מביאים אותו בעל כורחו. למה מביאים אותו בעל כורחו, אומר הכלי יקר? מביאים אותו אל הכהן כדי להראות לו. אדוני, אתה דיברת לשון הרע. וידוע שכשאדם מדבר לשון הרע, אז בדרך כלל, אם הוא כזה בעל לשון הרע, שמזלזל, מה זה לשון הרע? שזאת אומרת שהבן אדם מרגיש שיש לו ביקורת על כל העולם. יש לו ביקורת על ראובן ועל שמעון ועל לוי ועל יהודה ועל כולם, יש לו. והוא לא חוסך. יש לו עכשיו הערות על זה והערות על פלוני ועל אלמוני. אז בשביל זה, הקדוש ברוך הוא מדד לו כמידה כנגד מידה, שלח אותו מחוץ למחנה, יושב שם בדד ישב מחוץ למחנה, אתה החלטת שיש כאלה אנשים שלא טוב לך, נכון? כולם יש להם, יש לך, על כולם יש לך טענות. אז בוא תהיה לבד, לבד הכי טוב. ואז כשהוא יישב בדד מחוץ למחנה מושבו, אז פתאום הוא ירגיש מה זה להיות בדד ישב, מה זה לבד, תמי תמי קרא אומר רש"י, צריך להודיע צערו לרבים שיבקשו עליו רחמים. כל אלה שהוא זלזל בהם, עכשיו הוא צריך להודיע צערו לרבים. מישהו מתקרב? לא, תמי, הוא בבידוד. אל תתקרב, תבקש עליו. זה וזה, שם פלוני בן פלונית, בקש רחמים, שיהיה בריא, שירגיש טוב. למה? אתה מזלזל בכולם, עכשיו אתה תעריך את כולם. תעריך את התפילות של האנשים האחרים, גם משאתה חשבת שהוא פשוט יותר. והובא אל הכהן, אומרים לו, תבוא בחזרה, תבוא אל הכהן. תבוא אל הכהן, תבוא אם אתה היית לוקח את המידות של אהרון הכהן, ומתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום, אם אתה היית לוקח את המידות של אהרון, אז לא היית מגיע על המידה הזאת שאתה מרחל ומדבר ומפטפט על כולם. אהרון הכהן, אם היה אוהב שלום ורודף שלום, אז ברור שלא היה לו ביקורת על כל האנשים. אם היה לו ביקורת, אז הוא לא היה מעריך את כולם, אז היה מזלזל בכולם. לכן היו מביאים את המצורע אל הכהן. לכן כל טהרת המצורע הייתה על ידי הכהן. כדי לרמוז לו, שתדע שכל מה שקרה לך זה רק בגלל שאתה לא התנהגת בדרכיו של אהרון הכהן, שהיה אוהב שלום ורודף שלום. את השלום צריך לרדוף. צריך לרדוף שלום. לא מספיק לאהוב שלום, גם לחפש שיהיה שלום. אוהב שלום ורודף שלום. לרדוף, להילחם נגדו מה? לפעמים צריך להילחם נגדו, כן. למה? אומר רבי נשחי, יש פעמים שאדם צריך לשקר, אדם צריך לשנות מפני דרכי שלום. אם יגיד את, אם יגיד את האמת, אז הוא עלול להחטיא את המטרה. כן? כמו אדם שנכנס למקום, הולך לבקר חולה, והוא רוצה לעודד את החולה. מה יגיד לחולה? מה, אתה נראה גרוע מאוד. זה היה השם שמור. מה זה? בן אדם טיפש כזה, תשלח אותו לאשפוז. אתה משוגע? מה אתה אומר לו? אתה מייאש אותו, אתה מדכא אותו. לא, תגיד לו, אתה נראה קצת יותר טוב מפעם שעברה. לא, אתה נראה, אתה בעזרת השם תחלים, אתה תתאושש. אתה נראה יותר טוב. מה, לא משנה שהוא נראה גרוע יותר. אבל יש כאלה אנשים שהם ממש בטלנים. סיפר לי אבא שלי, היה איזה אדם אחד שהלך לבקר מישהו שעבר אירוע מוחי, השם ישמור. אז הוא בא לבקר, אז הוא מדבר עם החולה, אז החולה מספר לו מה היה לו, מה יש לו. הוא אומר, כן, הוא מספר לו שלאבא שלו היה כזה דבר ואבא שלו נפטר. אתה שותה, זה מה שיש לך להגיד לחולה, הוא שוכב ככה בבית חולים, ואתה מייאש אותו שאבא שלך ככה נפטר. זה בן אדם משוגע, צריך לקחת כדורים בבן אדם הזה. אין לך מה לעשות ככה מבקרים חולים. יש הלכות של ביקור חולים, כשאדם בא לבקר חולה,
צריך לעודד אותו, צריך להתפלל עליו, המקום ירחם עליך. זה העידוד. אז יש פעמים, אומר רבי ישעיהו, צריך לרדוף את השלום. אתה כאילו רודף אותו. איך? צריך לשנות את ה... צריך לשנות... צדק, צדק תרדוף, אומר רבי ישעיהו. לפעמים צריך לרדוף את הצדק. אל תדבר צדק. תשנה מפני דרכי שלום. אם אדם יגיד את האמת, אז לפעמים הוא עלול להתקע, הוא עלול לגרום למחלוקת. תשנה מפני דרכי שלום. כן, כמובן, זה לא בן אדם שעכשיו, מעכשיו ואילך, תחליט כל הזמן לדבר שקרים. השקרים התגלגלו לו מתחת הלשון. למה? הוא באמת רוצה להיות מתלמידיו של אהרון. אהרון לא היה שקרן. אהרון היה יודע לעשות בחוכמה, לעשות את הדברים בצורה כזאת שאוהב שלום ורודף שלום. היה על ידי זה, תמיד אומרים, מצווה גוררת מצווה, ועבירה גוררת עבירה. אם אתה תראה שעל ידי המעשה שעשית יצא מזה משהו טוב, אז תדע לך שמה שעשית באמת היה משהו טוב. למה? כי מצווה מולידה מצווה. אם נולדה עבירה, לא ייתכן שמה שעשית בהתחלה זה היה מצווה. אם נולדה מצווה, לא ייתכן שמה שעשית בהתחלה זה הייתה עבירה. עבירה לא מולידה מצווה, ומצווה לא מולידה עבירה. מצווה גוררת מצווה, עבירה גוררת עבירה. אז בשביל זה משנים מפני דרכי שלום ובתנאי שיהיה שלום. אבל אם אין איזה, האדם הזה מתרגל למדול לשונה ודבר שקר, אז זה לא טוב, מדבר שקר תרחק. וכי יש פעמים שצריך לשנות מפני דרכי שלום. ויצא הכהן אל מחוץ למחנה, וראה הכהן והנה נרפא נגע הצרעת, ואז ציווה הכהן ולקח למתאר שתי ציפורים חיות טהורות. אומר רבי ישעיהו, למה לוקחים שתי ציפורים? אז הוא מביא מה שכתוב בירושלמי, שרבי שמעון בר יוחאי אמר, בהתחלה אני תמיד חשבתי שצריך לעשות שתי פיות, פה שידבר דברי תורה לתפילה ודברי תורה, והפה השני שבן אדם ידבר את כל מה שהוא צריך, לחולין, לצורכי העבודה שלו, לכל מה שהוא צריך. הוא אומר, אבל ראיתי שבפה אחד בן אדם כל כך מסתבך, אז אמרתי, אם פה אחד בן אדם ככה מפטפט, אם היה לו שתי פיות בכלל, השם ישמור מה שהיה. לכן, אומר רבי ישעיהו, לקח למתאר, לוקחים במצורע הזה שנטהר, לוקחים לו שתי ציפורים. שתי ציפורים. ציפור האחת, שוחטים. הציפור, היא מפטפטת, כל הזמן מצייצת, כל הזמן מפטפטת. אז לוקחים, אומרים לו למצורע, תראה, הביאו שתי ציפורים. זה כנגד מה שהיה צריך להיות לאדם שתי פיות. את הציפור האחת, שוחטים. כדי ללמד לאדם, תראה, בסופו של דבר, מה נשאר, מה נשאר, איך הקדוש ברוך הוא ברא את האדם? רק עם פה אחד. הפה השני, הפה השני, איננו, כי לקח אותו אלוקים. זה הציפור השנייה, שוחטים אותה. ציפור האחת שוחטים, ומשאירים לו רק ציפור אחת, כדי ללמד אותו, שהוא גם כן היה צריך לחסוך בדיבור, היה צריך לשמור על הלשון שלו. אבל יש כאן עוד דקדוק יפה, שאומר בעל הקיצור שולחן ערוך. כתוב, ושילח את הציפור החיה על פני השדה. מה זה הציפור החיה על פני השדה? המשנה אומרת שכששולחים את הציפור, אז אם יש לך לכיוון, כמו למשל פה יש ים באשקלון, אז צריך להיזהר. לא לשלוח את הציפור לכיוון מערב, לכיוון הים. ושילח את הציפור החיה על פני השדה, דווקא לכיוון השדה. לא לכיוון המדבר, ולא לכיוון הים, לכיוון השדה. שלח לכיוון השדה. מה העניין? למה דווקא צריך לשלוח על פני השדה? אז הוא אומר, הגמרא אומרת במסכת ערובין, אמה דרש רבה, מהי דכתיב, לך דודי נצא השדה, נלינה בכפרים. אז הוא אומר, אמרה כנסת ישראל, הקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, אל תדון אותי כמו יושבי קרחים. יושבי קרחים, אלה יושבי עיירות גדולות. יושבי עיירות גדולות, אז מצוי שמה שיהיה... גזל ועריות והשם ישמור דברים לא טובים. אל תדון אותי כמו יושבי קרחים, אלא תדון אותי כמו אלה שנמצאים בשדות. מי אלו נמצאים בשדות? אומרת הגמרא, אלו תלמידי חכמים שיושבים ולומדים תורה מתוך הדחק. אז תדון אותי, זה השדה. כמו ראה ריח בני כריח שדה אשר בריחו השם. אז השדה, הגמרא משתמשת בו בלשון המקרא, כלשון מושאל לדברי תורה, לתלמידי החכמים שיושבים והוגים בתורה. אז הוא אומר, המצורע הזה, אחרי שהוא קיבל כזאת צרעת, השם ישמור, אתם יודעים איזה בושות היה לו? קודם כל, יושב, בדד יושב מחוץ למחנה מושבו. שבוע מינימום. יש כאלה שבועיים, שהוא יושב שם בהסגר. אולי גם שבוע שלישי, יש כאלה, הסגר שלישי מקבל. ואחרי זה, מסכן, אם היה לו איזה זקן ארוך, וגילח את כל שערו. איזה בושות.
כולו מראשו גבות עיניו, את כל שערו צריך לגלח. הוא מתבייש לצאת לרחוב. עכשיו ככה, לא רואים את זה, כדור עגול פתאום רואים הולך ברחוב. מי זה? מה זה אתה? וואי, איפה כל השערות שלך? מה עשית? זה אל תשאל, היה מצורע, השם ישמור. הרתעה? עד שיגדלו לו השערות, הוא מתבייש לצאת. חודשיים לא רואים אותו ברחוב, ורק אחרי זה רואים אותו ככה עם איזה זקן, ככה מסודר. מה קרה? אם אתה התחלת לסדר את הזקן? והוא מתחיל לספר שככה וככה היה לו צרעת. השם ישמור, כל ה... הוא אחר כך, כשהוא יבוא ויתחיל לדבר, הוא יחשוב 8 פעמים על כל מילה שהוא ידבר. למה הוא קיבל, יש לו עכשיו טראומה. לדבר או לא לדבר, לדבר או לא לדבר. אז יוצא עכשיו, אולי גם בדברי תורה הוא לא ידבר. לכן אומרים לו, לא, שלא תחשוב שלא לדבר בכלל. שוחטים את הציפור האחת. מה שדיברת דברים לא טובים, זה תשחט. אבל את הציפור ששולחים אותה על פני השדה, מה זה שדה? כיוון בתי מדרש, איפה שתלמידי חכמים יושבים, שם תדבר, שם זה טוב לדבר. אדרבה, כמו שכתוב, המילה גרונם כתוב, כתוב קבר פתוח גרונם, כתוב רוממות אל בגרונם, וכתוב לא יאגו בגרונם. שמעתי את זה לפני 13 שנה מהרב חננאל, שיהיה בריא, הוא אמר לי את זה אז בשם, אני מבדל לחיים, בשם רבי שמעון חירארי. אז הוא אמר שהבן איש חיים מביא שהדיבור של האדם קצוב. בן אדם שמדבר הרבה דברים בטלים, סתם דברים, שאין בהם שום צורך, סתם. אז הדיבור שלו קצוב, כשהוא נגמר, זהו. השם ישמור, השם לוקח אותו. למה? ויהי האדם לנפש חיה, לרוח ממללה. העיקר החיות של האדם זה הדיבור. מה שהאדם מדבר בדברי תורה, זה לא מהחשבון. זה כמה שתדבר, מוסיפים לו, יוסיפו לו שנות חיים. אבל בן אדם שמדבר סתם דברי בטלה, שאין בהם שום צורך, אז הוא אומר, הדיבור קצוב. יש לו, כמו אז פעם היה קלטות, יש לו סרט כזה, יש של 60, יש של 90 דקות, יש. והסרט נגמר, לאט לאט אתה רואה, נגמר, נגמר, מדבר, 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 עד ש... טק, ואז הכפתור קופץ. ככה זה, דבר, אחרי זה הכפתור קופץ, הנשמה קופצת למעלה. כן, אז אדם שמדבר הרבה, שיזהר. לכן לנשים, ירדו לה, נתנו להם בשפע. 9 קבין של דיבור נתנו, גם חלק מהקו העשירים לקחו. כן, כי נשים פטפטניות, נשים מדברות הרבה. אבל גברים, יש להם מצווה ללמוד תורה, מה, ודיברת בה, ולא מדברים בטלים. אז כמה שהאדם ישתוק, יותר טוב. אז הוא אומר, לא יאגו בגרונם, אל תדבר הרבה. למה? קבר פתוח גרונם, תיזהר, יש לך קבר פתוח בגרון. אומר מה, תגיד טוב, אז לא ידבר בכלל? אז גם אם לא יתפלל. לא, רוממות אל בגרונם. כשאתה רוצה לרומם את הקדוש ברוך הוא, רוצה להתפלל, ללמוד, זה רוממות אל בגרונם, זה אין בעיה. אז אדרבה, שאדם ילמד, ואדם, ככל שאדם מדבר, אז בן איש חיים אומר, כשאדם מדבר דברי תורה, אז במקום זה הוא היה יכול לדבר דברים בטלים, ועכשיו הוא לא מדבר דברים בטלים, הוא מדבר דברי תורה. אז הוא אומר, מרבה תורה, מרבה חיים. כי אז על ידי זה, אז נגיד, האדם הזה היה צריך להיות 90 שנה. הגיע 90 שנה, נשאר לו בספר עוד כמות של דיבורים שהוא לא דיבר. אז אומרים, טוב, אין מה לעשות, תוסיף לו עוד כמה שנים, עד שהוא יגמור לדבר. תראו, הרב כדורי העריך ימים ושנים, והוא היה שתקן, אומרים עליו שהיה שתקן. בקושי היה מדבר, לא היית שומע אותו. ובשביל זה זכה לאריכות ימים. ככה אדם זוכה לאריכות ימים. כמה שאדם ישתוק, זוכה לאריכות ימים ושנים. יש פעמים שעל ידי שאדם שותק, אז הוא באותו רגע, אז הוא לא מבין מה הולך, אבל מאוחר יותר הוא מבין. אומרים שהיה איזה מלמד אחד, שהיה מאוד יקי, היה מאוד מסודר, מגיע, אם צריך להגיע ב-8, מגיע ב-8. זה שנים על גבי שנים היה מגיע בזמן. יום אחד, הוא איחר לכיתה, היה משהו לא צפוי, לא מתאים לו. אבל אין מה לעשות, אונס, אז הוא הגיע מאוחר לכיתה. כשהוא הגיע, מיד בא אליו איזה תלמיד אחד, ואומר לו, מראה לו ככה. הוא הרגיש, העצבים עולים לו, תגיד לי, אתה לא מתבייש? אתה כל יום שאני מגיע ב-8, אתה גם כן עושה לי ככה לראות שבאמת אני מגיע בדיוק בזמן? הגעתי יום אחד ב-8:30, אתה ככה מראה לי? הוא הרגיש שהוא... אבל הוא בלם את עצמו, ושתק. אחרי זה, בהפסקה, אז הילד שוב פעם בא למלמד ואומר לו, הרב ראה, אתמול קנו לי שעון חדש, ראית שקנו לי שעון חדש? אז הוא אומר,
הוא בכלל לא התכוון להראות לי שאני יחרתי 8:30, זה לא עניין אותו, הוא עניין אותו להראות לי, תראה יש לי שם. אני בכלל לא הבנתי מה הוא רוצה להראות לי, יכלתי להוריד לו איזה סתירה ולסובב לו את הפרצוף שלו, והשם ישמור מה שהייתי עושה לו. אני, הוא לא מבין מה אני רוצה ממנו, ואני לא מבין מה הוא רוצה, והטעות שלי הייתה, לא יודע אם היה אפשר לחזור בטעות הזאת. החוכמה שלו הייתה שהוא היה שותק, היה, וזה החוכמה, זה הגדלות. אומרים שהיה איזה יהודי אחד שהגיע, ככה שמעתי מהרב בידרמן, הוא סיפר שהיה איזה יהודי ש... מי זה היה? רבי לרוט, היה משמש בקודש אצל האדמור מזוויל, הקודם, רב שלונקה מזוויל, היה איש אלוקים קדוש. זאת אומרת שהם היו זוג חסוכי בנים, שם ישמור, לא היה להם ילדים. ובערוב ימיו, אז אשתו... כבר קצת, כבר לא הייתה בריאה בנפשה. אומר ליל הסדר אחד, הוא כל כך היה מתכונן, המסידים של פעם, כמה הם היו מתכוננים למצות של ליל הסדר, ו... אז הוא אומר שהם הגיעו, הוא היה מביא איתו כמה בחורי ישיבה שיבואו, יעשו איתו את ליל הסדר. כמו שכשהם הגיעו, אז הם ראו את השולחן הפוך. זאת אומרת שהפלטה ברצפה, והרגליים למעלה, והכל הפוך. זה היה, בשביל לראות כזה דבר, הוא מסדר את השולחן, יש שולחן ערוך מבעוד יום, ואתה בא ואתה רואה שהכל הפוך. זה... הוא אומר, ובמקום זה הם תפסו את ה... ככה עשה את המעגל, והתחילו לרקוד. אומר שזה זה גדלות, זה... זה אומר שהיה איזה יהודי אחד ששאלו אותו איך הוא יכול להגיע לכאלה מדרגות. אז הוא אמר שרק בשביל הדקות האלה הקדוש ברוך הוא הביא אותנו פה לעולם. בשביל הדקות האלה שאדם, הקדוש ברוך הוא מעמיד את האדם בניסיון ורוצה לראות, נו, איך תתמודד? בשביל זה הקדוש ברוך הוא הביא אותך לעולם. מתי הוא הביא אותך לעולם? שתראה שהכל ערוך, והכל מסודר, והכל נוצץ, ושאף אחד לא משך במפה, ואף אחד לא קלקל. בשביל זה הקדוש ברוך הוא הביא אותך, נכון? שגם שתהנה ושגם יהיה לך טוב. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה לראות שאתה מתמודד. רוצה לראות איך שבאמת זה משהו מציק לך ומעצבן אותך ואתה עדיין שותק. זה הוא רוצה. ידוע הסיפור על רבי עקיבא איגר. הוא ידע שזה קשה, אבל זה הגדלות. אתה שותק בגלל שאתה יודע שזה ממנו. מה? אתה שותק כי אתה יודע שכל מה שקרה זה ממנו. ודאי, כן. איך אומרים שכתוב בהגדה, ויראו לנו המצרים ויענונו כמו שנאמר, ואז מביאים שם את הפסוק. לא, לפני כן, ויראו לנו המצרים ויענונו כמו שנאמר. וישימו עליו שרי מיסים. אה, יש פה אגדה, נו. ויענונו כמו שנאמר וישימו עליו שרי מיסים. מה חידשת בזה? ויענונו, אני יודע שעינו אותנו. אז החידוש הערים אומר, ויענונו זה כמו שנאמר. זאת אומרת, מה שהם עינו אותנו, זה בגלל כמו שהוא אמר. כמו שנאמר. זאת אומרת שבן אדם סובל פה בעולם, אז הוא ישר מחפש, הנה זה השם, הוא עשה לי. הלו, ויענונו זה כמו שנאמר, זה כמו שהוא אמר. זה בגלל שהקדוש ברוך הוא אמר. הוא סך הכל החתיכת מקל, אבל אתה צריך ללכת למי שתופס במקל. זהו, ויענונו כמו שנאמר. רגע, אז לשתוק לו לאותו אחד שעשה את זה. בן אדם עושה חרה, אתה יודע. אתה כאילו מחפה על פושע, סתם דוגמה. כן. אתה ראית בן אדם עושה חרה, עכשיו לא יודע מה. עצם השתיקה שאתה שותק, אתה הורג אותו. אתה הורג אותו, אתה הורג אותו. אולי נפשית נידון. כל מקרה נידון לגופו. כל מקרה נידון לגופו. זה ודאי. כל מקרה לגופו. אתה תכנס אליו. אתה הורג אותו, הורג אותו. בשקט. ידוע שברצות השם דרכי איש, גם איביו יש לי איתו. אדם שמעריב אותך בזה ואתה שותק? זה לא רק קטע של העולם. בזכות אותה סיטואציה, זה כמו מקיים את העולם. כן, ברור. בסדר, זה עוד עניין. בוא נניח אפילו לא עליך. בשעת מריבה, אבל... כן, טוב. זו הסיטואציה הכי הכי, לא? נכון. זה קשה. קשה, באותו רגע מצליחה לקחת... הרגש. לחתוך אותו כמו זה, אבל מה? שביתי השם לנקד עם מי התפלל בעולם. ממילא גם אותו אדם שעשה לך מה שעשה לך, הוא מתעורר לחיים רגע, אומר, איזה טיפש, מה אני עושה בכלל עם עצמי? טוב, יש לנו, יש כמה שדיברו על זה. היום, בזמן הזה, אז אין לנו צרעת, אין נגעי צרעת. אבל מה שכן, את העניין הזה של המצורע,
שהמצורע בדד יושב מחוץ למחנה מושבו, ושהמצורע מגלח את כל שערו ואת כל גבות עיניו, אז השם ישמור. אז רואים את זה, אלה האנשים שחולים במחלה הנוראה, מחלה איומה, השם ישמור. בדד יושב, נכנס לבידוד, וגילח את כל שערו, כל השערות נושרים עליהם, הטיפולים האלו, השם ישמור, שורפים את הגוף. ולא לחינם מישהו פעם אמר, זה נקרא סרטן, שצריך סרטן. צריך להסיר את הטינה מהלב. וכשמסירים את הטינה, הצרעת הייתה באה על השון הרע, על צרות עין, שזה טינה בלב, זה אדם שומר טינה. וכשאדם הוא מתעורר במידות האלו, וזה להתעלות, להתגבר על המידות הסטנדרט, מה שנקרא, להתגבר, אדם מתעלה על עצמו, אז אדם יכול לגרום לכמה אנשים שיהיו בריאים, כמה אנשים שזה כיף לזכותו, הוא לא מנתח, והוא לא, אין לו שום עסק ברפואה, ולזכותו נזקף שכמה חולים הבריאו רק בגללו. רק בגלל ההתגברות הזאת שהוא התגבר בשעת כעס, בשעת מריבה, שהוא ויתר, שהוא מחל, עשו לו בבית, לא נהגו לפי, לא כיבדו אותו כמו שצריך. נכון, ואף על פי כן, העביר, מחל, ותדע לך שבזכותך הקדוש ברוך הוא עכשיו ריפה כמה אנשים. זה זכויות גדולות. הגמרא אומרת שדוד המלך, כשהיו אנשים, כשמאה מתו במגפה כל יום, דוד המלך עמד ותיקן 100 ברכות. עמד ותיקן 100 ברכות בכל יום. אומרים שיש 100 אנשים שחולים כל יום במחלה. השם ישמור. 100 אנשים. וכנגד זה, אדם צריך להתגבר, אדם צריך להתגבר במאה הברכות. שאדם יברך בכל רם, בכוונה, אדם יברך את השם. וכמובן שאדם יתגבר על המידות שלו, ואז על ידי זה באמת, הקדוש ברוך הוא יראה לנו ישועות. אין רפואה, ככה אומרים, אין רפואה, אבל הרפואה שלנו צריך לדעת שכשהקדוש ברוך הוא רוצה, אז הכל יכול להיות. הקדוש ברוך הוא למעלה מהכל. סיפר לי השבוע, נסעתי עם אחד מהרבנים בישיבה אצלנו, אז הוא סיפר לי שאברך אחד מאשדוד, יש לו אחיינית שחלתה במחלה, השם ישמור, ילדה בת 6, חלתה במחלה. גידול בעמוד השדרה 13 סנטימטר, עוטף את כל עמוד השדרה. כל עמוד השדרה עטוף, רובץ ככה על צמוד לכבד, מתפשט לכיוון הכליות, הסתובבו אצל כל הפרופסורים בכל העולם. אף אחד לא רצה בכלל לגוע. אמרו, ברגע שאנחנו רק פותחים, אתה רק נוגע בעמוד השדרה, במקום זה שיתוק. לא נדבר בכלל אם נצליח בניתוח, לא נצליח בניתוח, זה על החיים ועל המוות, זה פשוט. לא רצו בכלל לגוע. ההורים היו כבר על סף הדיכאון, על סף הייאוש. הוא אומר שאחרי כל הסיבובים, הלכו לפירר והלכו ל... הגיעו לפרופסור בארצות הברית, פרופסור קושניר, פרופסור יהודי, והוא הסכים להיכנס לניתוח. בתנאי שייכנס איתו עוד פרופסור איטלקי, ניתוח של 10 שעות רצופות. ניתוח מסובך, וההורים מבינים לבד את הסיכון שיש, שיתוק על החיים ועל המוות, צריך לדבר דברים ברורים. השם ישמור, הכל יכול להיות. 10 שעות ניתוח, ואין מה לעשות. זה הפרופסור היחיד בעולם שהסכים לנתח. נכנסו לניתוח. אחרי 6 שעות יוצא הרופא. הסבא היה שם, והוא אומר לרופא, סיימנו. הסבא במקום התחיל לבכות. אתה אומר לי, אחרי 6 שעות סיימנו. בזמן שאתה אמרת לי שהניתוח הוא 10 שעות רצופות, זאת אומרת ש... אין מה לעשות יותר, כבר? אז הוא אומר לו, הרופא, תגיד לי, למה אתה בוחר? אז הוא אומר, למה אני בוחר? אומר לו, סיימנו, זאת אומרת שהילדה עכשיו בריאה לחלוטין. אנחנו פתחנו, הוצאנו את הגידול, הגידול יצא ככה כמות שהוא, בלי גרורות, בלי כלום, זרקנו אותו לפח. הילדה לא צריכה תרופות, לא צריכה טיפולים כימיותרפיים, אם לא היה ניתוח, היית לוקח אותה עכשיו הבית. הוא הסתכל עליו, איזה דמעות של עושר היה שם. לפני שבועיים עשו סעודת הודיה. הילדה חזרה, לא יודע אם נשארה, עדיין בארצות הברית בשביל, רק בשביל, אחרי הכל זה ניתוח מסובך, אבל תראה שכשהקדוש ברוך הוא רוצה, אז גם אם כל הרופאים בכל העולם יגידו לא ולא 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 ירצו בכלל לגוע,
אז הכל יצא ככה, כמות שהוא והשם ישמור, וזהו, והאלה בריאה. וככה זה כשהשם רוצה. אבל זה כמה שאדם מתפלל, וכמה שאדם מקבל על עצמו חיזוק, וכמה שאדם מתגבר, וזה התגברות, שבן אדם מתגבר על המידות שלו, ולמה הוא יש לו, ואני אין לי, ולמה, ואני אתן לו, וכן, ואתה תיתן, כי אני, רואים שכל מי שמתבונן בצורה של טהרת המצורע, הכל הוא להביא למצב של כניעה. הכל הוא להביא, ולקח עץ ארז, שנית עולעת, ואזור, אומר רש"י, למה מביא? אתה הגבעת את עצמך כמו עץ ארז, תנמיך את עצמך כמו תולעת, כמו אזור, זה המצב של הכניעה. וזה אדם, כל אדם יכול לעשות את זה, כשאדם מכניע את עצמו כלפי הבורא ברוך הוא. כשאדם מכניע את עצמו ואומר, מה אני כמו תולעת קטנה לפני הקדוש ברוך הוא? באמת, מה האדם הוא כמו גרגיר לעומת כל הגדלות, לעומת כל כדור הארץ? מה האדם? כמה הגודל של האדם ביחס לכל כדור הארץ? מה? אתם רואים, זה בן אדם גבוה, רחב ממדים. מה האדם הזה שווה? עם כל השומד וכל הזה, כמה הוא? ביחס לכל כדור הארץ, וכל כדור הארץ, לעומת כל היקום כולו, מה זה? זה כמו איזה כדור טניס. דק הכי קטן יכול להפיל אותו. איזשהו, זה שום דבר. וכל זה, והקדוש ברוך הוא גבוה, מעל גבוה, מעל גבוה, ותראו שעם כל גדלותו של הקדוש ברוך הוא, אז יש לו זמן לקדוש ברוך הוא לשבת, לשמוע את השטויות שלנו במרכאות. כל בן אדם יש לו צרות, יש לו חבילות של בקשות לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא מאזין לכולם. אתה שומע תפילת כל פה. בשכונה שלנו, כשאני גדלתי, אז הייתה איזו משפחה שהייתה להם ילדה שלא התפתחה. ואת היא נשארה תמיד נמוכה. אני הכרתי את הילדה הזאת. והיא לא יכלה להתחתל, זה מעכב. היא נפטרה לפני כמה שנים. אבא שלי סיפר לי... בגיל צעיר? כן, נפטרה בגיל צעיר. הייתה אולי בסביבות ה-20 ומשהו, 30, בערך. אבא שלי הלך לניחום אבלים. אני מכיר את המשפחה, אחד האחים שלה, שיבדל לחיים, למדתי בישיבה. משפחה של אברכים, אבא תלמיד חכם, צדיק. אז אבא שלי סיפר לי שהוא הלך שם לניחום אבלים, אז הוא סיפר להם. שפעם היא הייתה צריכה, היא הלכה בדרך, וכנראה היא הייתה צריכה לשאול משהו על איזה אוטובוס, לאיפה הוא מגיע, או איך מגיעים לאיזה מקום מסוים. אז היא שאלה את אבא שלי. ואבא שלי ישב ושמע לה, וכנראה שהיא העריכה בדיבורים. הוא שמע לה בסבלנות, שמע אותה, ענה לה. אומר שאחרי שהיא סיימה וגמרה והוא ענה לה, אז היא אמרה לו, תודה רבה שהקשבת לי. אז הוא אמר, זה תפס אותי המשפט הזה. מה אני? אני סך הכל בן אדם פשוט. יש פה בן אדם שהוא מרגיש שהוא יותר פשוט ממך, אז הוא מסתכל, תשמע, אתה שמעת לי, אתה הקשבת לי. אני צריך להגיד לך תודה רבה ששמעת לי, שאין לך זמן בכלל לשמוע לי. הוא אומר, אתה רואה מה זה? שבן אדם צריך להגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תודה רבה שאתה שומע לי. אני מדבר, אני מפטפט, אני מתפלל, יש לך זמן לשמוע אותי. והקדוש ברוך הוא שומע, כי אתה שומע תפילת כל פה, ובן אדם מברך על זה. אתה אומר, ברוך אתה, השם שומע תפילה, ואומר שם השם, זה לא ברכה לבטלה. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא באמת שומע את התפילה שלך. אבל תביא את עצמך למצב של כניעה, תביא למצב, ריבונו של עולם, באמת אני כזה קטן. תשמע אותי, ותודה שאתה שומע אותי, וברוך אתה, השם שומע תפילה. הקדוש ברוך הוא ישמע לתפילות שלנו, יענה עתירתנו, וישמע את הבקשות שלנו, וייתן לכל אחד ואחד את כל משאלות ליבו לטובה ולברכה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. יחננה בנפשה אומר, הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לברכה ולברכה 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 ולבר